ערב טוב, השיעור בעזרת השם יהיה לרפואת שלמה קלמנס אסתר בצימי, לרפואת שלמה קלמנס אסתר בצימי, מזל בת לבנה, חיים בן ציפור אליהו בן סמרה, שושנה בת נסריה, תומר בן סנדרה מריאלה, מרים בת דליה, שרלוט בת סלימה. שם ישלח להם רפואה שלמה. טוב, נדבר כמה דברי תורה היום, אבל אתם יודעים, אנשים אוהבים בשיעורי תורה שיש קצת אקטואליה, מה שנקרא current events. אז השבוע, כמו שאתם יודעים, הייתה החלטה בבג"ץ שכל החרדים חייבים להתגייס. וכמובן, יש אנשים בארץ שהם בעד, יש אנשים שהם נגד, יש אנשים שזה לא מעניין אותם, כמו כל דבר. אבל אתם זוכרים בשבוע שעבר, ביום רביעי, אמרתי לכם שכל הטעויות שאנשים עושים בחיים, רובם זה לא מרוע. נכון שיש אנשים רעים, בכל מקום יש אנשים רעים, אבל רוב האנשים לא רעים. הם תמימים, מאמינים מה שמאכילים אותם, והם מגיעים למסקנות, רק לפעמים המסקנות שלהם הן לא נכונות, מחוסר ידע. אם אנשים יש להם את כל הידע, אז זכותם להחליט, לפחות הם מחליטים לפי זה שהם יודעים את הנתונים. למשל, מי מאיתנו במשך השנים לא מבקר כל הזמן את ראש הממשלה, או את שר הביטחון, או את שר האוצר, או את הנשיא, או לא משנה, כן? כולם יש לנו הערות והשגות. מי מאיתנו יודע אחוז מהתמונה, מה באמת הוא צריך, איזה החלטות הוא צריך לקבל, איזה לחצים יש, איזה איומים יש עליו מארצות הברית, מה איראנים יש להם, אתה לא יודע כלום הרי. הרי אתה רואה שהראש הממשלה מתקפל לפעמים, כולם מתאכזבים. מה זה, תן להם באבי אביהם, יא פחדן, יא איזה נמושה, אבל אתה לא יכול לדעת, אולי הוא לא רוצה לסכן עכשיו 100,000 אנשים, הרוגים. יש אילוצים. עכשיו, אנחנו לא יודעים את הנתונים, אנחנו רק יודעים מה שאנחנו רואים בחדשות. אבל יש, אני אומר לכם, דיברתי עם כמה שרים ואנשים מתוך הממשלה ואנשי צבא ושבק, מה שרואים מכאן לא רואים משם. ועובדה שהרבה אנשים התלהבו והתפארו שאני בחר, אני אעשה, וכשהם נכנסים לתפקיד, הם חוטפים את השוק של החיים שלהם. כל מה שהם חשבו שניתן לעשייה, אי אפשר לעשות כלום. למשל, הנה יריב לוין, זו דוגמה מצוינת. הוא, היה לו כוונות מאוד טובות, רצה לעשות רפורמה, רצה שהממשלה תקבל פיקוד. מה זאת אומרת קבוצה של שופטים שמאלנים שולטים במדינה, עושים מה שבא להם? אבל הם מיד קיצצו לו את הכנפיים והראו לו מי הבוס פה. שר המשפטים אין לו גרם של כוח. ראש ממשלה גם אין לו כוח. אתה רואה שהם עושים מה שהם רוצים וכולם נכנעים להם, זה פלא פלאים. בכל מדינה אחרת הם שבו בשקט, מהיום ועל מה שהם אומרים בענייני פוליטיקה זה בטל ומבוטל. פוליטיקה זה הממשלה מחליטה, שהם יתעסקו ברצח, בגנבות, בענייני נישואים, בעניינים כאלה, מה זה עניינם? יהודים, ערבים, שטחים, אני יודע מה, כל מיני דברים, נישואי גאים, מה זה שייך לבית משפט? יש ממשלה, העם בוחר את מי הוא רוצה, הפוליטיקאים אומרים מה הם יעשו לפני שהם נבחרים. אחד אומר, אני אעשה נישואי גאים. טוב, הצביעו לו רוב העם, אז יהיה נישואי גאים לצערנו, זה מה שיהיה. אבל איזה מין דבר זה שקבוצה של אנשים עם אידיאולוגיה של שנאת התורה ושנאת היהדות ואהבת חמאס, הם השתלטו לנו על המדינה כבר 40 שנה, הם שולטים בהכל. עכשיו עוד פעם, זה גם נכון לגבי אם השופטים היו ימנים. גם אם הם היו כהניסטים, ימנים קיצוניים, את אותם דברים הייתי אומר לכם. כי צדק זה צדק, בלי קשר לדעה פוליטית. שופטים לא דוחפים את האף שלהם לניהול מדינה. בית משפט מתעסק בעניינים פליליים, עניינים אזרחיים. זה בית משפט, איזה מין דבר זה? אבל אנחנו רואים שמה שנכתב בזוהר הקדוש, וגם בגמרא לפני 2000 שנה, לצערנו הרב, מתקיים לנגד עינינו, שכתוב לנו שבאחרית הימים ישלטו בארץ צאצאי הערב רב, ואלה שונאי התורה ושונאי היהדות. וכמובן, אני בכלל הופתעתי שכל התשעה שופטים היו מיד לסגור מצידם את הישיבות ולגייס את כולם. רק מה הם לא מבינים? אחת לתמיד שכולם יבינו מה קורה פה.
א', אין מחסור בחיילים. יש 35,000 חיילים שלא קראו להם מתחילת המלחמה. אז פרסמו את זה עכשיו, לפני כמה ימים, לא יודע אם ראיתם את המסמך הזה. 35,000 אנשים לא נקראו מתחילת המלחמה למילואים. אנשים מבצעים, לא קראו להם בכלל. איך יכול להיות? 9 חודשים מלחמה, קרבות עזים בצפון, בחמאס וזה, ולא קראו להם אפילו פעם אחת למילואים. זאת אומרת, יש מספיק חיילים לשעת צרה. דבר שני, לגייס את החרדים יעלה מאות מיליארדים. מה יעשו עכשיו? יביאו 100,000 חסידים רזים כאלה עם הגמרה, שהם שומרים על העיניים, הראש שלהם ברצפה. מנדל, יוילי, תתחיל לרוץ בערים. הם לא בנויים לזה, זה לא אנשים שגדלו כמונו, ישראלים, גדלו בחוף הים, גדלו בשכונה. אחד כזה יכול ללכת להילחם בחמאס או בחיזבאללה, בג'ונגלים של לבנון. הרי בתוך שנייה יהרגו שם את כולם. רע למדינה ורע להם ורע לכולם. זה סתם עניין פוליטי מכוער. פה זה הכל פוליטיקה. אף אחד באמת לא רוצה אותם. אף אחד באמת לא רוצה אותם. וגם אם החרדים, אם אתם שואלים אותי, אני הייתי אומר אין בעיה. רוצים שהחרדים יתגייסו. מחר בבוקר כל החרדים במדינה באים ללשכת הגיוס. 200,000 מגיעים. יגייסו אותנו. בוא נראה, בבקשה. מה הם יכולים לעשות? יש להם מקומות לגור, יש להם מדים בשבילהם, יש להם הכשרה בשבילהם, יש להם מה לעשות איתם בכלל? אין כלום. גם משכורות וכו'. זה סתם הרי בלוף. אלא מהי? למה עושים את כל זה? הרי כולם יודעים שהם לא יתגייסו. יודעים שהחרדים ימותו ולא ילכו לצבא. הם יודעים את זה, כי זה עניין אידיאולוגי, זה לא עניין של הצבא. גם אותו דבר, אם תגיד לך לחרדי להיות שבוע בתל אביב, הוא גם לא יסכים להיות. בלי קשר לצבא, מקום של פריצות, מקום שאין יראת שמיים, מקום שאנשים חללים שבת, חרדי לא רוצה להיות שם, לא רוצה שהילדים שלו יהיו שם, בלי קשר לצבא. אותו דבר באוניברסיטה, ואותו דבר בתיכון חילוני, חרדי לא רוצה את הילד שלו שם. לכן שימו לב, למה עושים את כל זה? כדי שיהיה תירוץ לחתוך לחרדים אפילו את הקצת תקציב שנותנים לישיבות. אתם לא מתגייסים, אז אתם עבריינים. אז העבריין לא יקבל מהמדינה שום סיוע. את הקצת שנותנים לכל אברך, גם זה ייקחו. בסדר. שואל חבר הכנסת אמסלם, רגע, יש לי שאלה. מה עם הערבים? הם גם אזרחי המדינה. מקבלים תקציבים, הבתי ספר שלהם, הילדים שלהם. שלח אותם לשירות לאומי, לסלילת כבישים, לניקיונות, לבתי חולים, להסעת פחי זבל, חסר עבודות במדינה. שלח אותם לצבוע, שלח אותם, אני יודע מה, לסייד, חסר, גננות. תתחיל להעסיק אותם, כל מישהו מגיל 18 עד גיל 21, שירות לאומי. כמו שיש בנות דתיות הולכות לשירות לאומי. זאת תהיה הערבייה, זאת תהיה פקידה, זה יעבוד בחברת טלפונים, זה יעשי המסעית, זה ישפט צמיגים. חסר לצבא מה לעשות? ימצאו לו כבר מה לעשות. אין מילה עליהם. הם רק יכולים לקבל והם לא צריכים לתרום שום דבר. איזה מין צדק זה? אם אתה אומר שוויון בנטל, בסדר, אז החלטת שכולם חייבים ללכת לצבא, אז כולם, למה שהם 2 מיליון איש פטורים מזה? אף פעם גם לא מדברים איתם. אז הוא אמר את זה לבג"ץ, מתעלמים ממנו. לא עונים אפילו, לא תורכים לענות אפילו. זאת אומרת, רואים שצדק בבית משפט בארץ הוא אפסי, אין בכלל צדק. אבל זה לא מה שמעניין, אני רק רוצה להגיע לנקודה. הנקודה היא כזאת. עד היום, מאז ומעולם, המדינה שלנו התקיימה ועם ישראל התקיים בזכות התורה. עכשיו, הרבה חילונים לא יודעים את זה, כי הם בחיים שלהם לא פתחו את התורה. אבל בתורה יש פסוק, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות, שמיים וארץ, לא שמתי. אם לא לומדים תורה כל הזמן, בוקר וערב בעולם, העולם מתבטל, לא הארץ, לא עם ישראל. כל העולם בטל ומבוטל. אין לעולם קיום. אמרנו, אני מביא לכאן איזה גלקסיה, בום, פוגעת פה בכדור הארץ וכולם מתים. אין לעולם קיום. ברגע שאנשים לא יתעסקו בתורה שלי, שעל פי התורה שלי נברא העולם, הסתכל באורייתא וברא עלמא, ברא את העולם לפי התורה, ברגע שאנשים לא מעוניינים בספר שלי, בספר החוקים שלי, בדרך שצריכים להתנהג בעולם שבראתי, מה אני צריך אותם? אני לא מחפש בעלי חיים. קופים יש לי מספיק. זברות וסוסים יש לי מספיק. אם אנשים רוצים להיות בעלי חיים, ללא בוס בעולם, ללא בורא, לא אכפת להם כלום, לא תפילה, לא רוחניות, לא חינוך ילדים, לא שום דבר, אין לעולם קיום. על אחת כמה וכמה אין לעם ישראל קיום. כי כתוב, יש את המשולש הזה, מה זה המשולש הזה?
הקדוש ברוך הוא, התורה ועם ישראל. החוט המשולש לא במהרה ינתק. מה פירוש? הקדוש ברוך הוא, אם הוא היה לבד בעולמו, אין תורה ואין עם ישראל, מה הוא שווה? אף אחד לא יודע מי הוא, אף אחד לא יודע להעריך אותו, אף אחד לא יודע להכיר לו טובה. מה יצא? הוא לבד בעולם, אז זה לא שווה. אבל אם הקדוש ברוך הוא נגיד הוא ועם ישראל, אבל אין תורה, אז מה עם ישראל מיוחד? עם ישראל הוא כמו הסינים, יאכלו עכברים, יאכלו ג'וקים, במה הם שונים אז? בלי תורה. ואם תגיד שהקדוש ברוך הוא והתורה, אבל אין עם ישראל, אז מה זה שווה? יש תורה ואין מי שיעסוק בה. וזה מה שהגמרא אומרת, שהקדוש ברוך הוא, בכל יום יש הכרזה בבית דין של מעלה בשמיים, אוי לבריות מעלבונה של תורה. אוי לבריות, אלה שנבראו, אני מקפיד עליהם מאוד, על זה שהם מעליבים את התורה שלי. אוי לבריות מעלבונה של תורה, שהתורה מונחת בקרן זווית, ואין מי שיבוא ויטול. תורה היא זרוקה בפינה, במדפים, אף אחד לא מעוניין, כולם נגדה, כולם לחלחים עליה, כולם נלחמים באלה שכבר רוצים ללמוד. אז הקדוש ברוך הוא אומר, אוי לבריות מעלבונה של תורה. עכשיו, למה בארץ יש כזה עליהום על התורה? למה יש כזה עליהום? אנחנו לא ראינו שיש עליהום על ערביי ישראל שמשתפים פעולה עם האויב, שקוראים לנו שביום שהם יקחו את המדינה הם ישחטו את כולנו. אף פעם לא ראיתי שמתקיפים אותם באף ערוץ, באף מקום, שום דבר, מילה אין עליהם. ויש כל מיני בעיות אחרות במדינה, אין על זה שום, רק כל הזמן על הבחורי ישיבות ועל החרדים. מה הסיבה לזה? אז התשובה היא ככה, ככל שהדבר יותר קדוש וגדול, ככה השטן, שהוא המאסטר של היצר הרע, של ההתנגדות של הקדושה, שזה הצד השני, זה נקרא סיטרה אחרה. סיטרה זה צד אחר, הצד האחר. יש צד הקדושה ויש את הצד של התומה. ככה העולם מחולק. יש חיילים של הקדוש ברוך הוא ויש חיילים של השטן. עכשיו, חיילים של השטן זה לא היטלר והנאצים והחמאס. זה ברור, פשוט. זה יכול להיות ישראלי עם לב זהב. לב זהב. והוא חייל של השטן והוא לא מרגיש את זה. כי כל המעשים שלו מכיסים את השם. הוא מדבר נגד הרבנים, והוא מדבר נגד הישיבות, והוא מדבר נגד, וכל מיני דברים שהשם אוהב, הוא כל הזמן מבזה. אבל הוא כשלעצמו, אחלה גבר, והחבר'ה אוהבים אותו, הוא לא מבין שהמעשים שלו יביאו עליו שואה בסוף. שהבן אדם הזה שיגיע לבית דין של מעלה, הוא יהיה מסכן גדול. הוא לא מבין. למה הוא לא מבין? כי הוא בחיים לא קרא את התורה. עכשיו, יש כאן כמה בעיות. אם החילונים בארץ היו צופים בסרט שלי, תורה ומדע. 4 שעות סמינר, וידאו, מאוד מעניין, עם תמונות, וידאו, כולם. היו רק צופים בסרט הזה פעם אחת. אני מבטיח לכם ש-99% מהלכלוכים שיש על התורה ועל הישיבות היו נעלמים כלא היו. אף אחד כבר היה חושב מיליון פעמים אפשר שהוא מדבר מילה נגד התורה. למה חילונים מבזים את התורה? כי הם בראש שלהם, התורה זה ספר של מפגרים, זה ספר של פרימיטיביים, תראה איך החרדים מתלבשים, הם עוד חיים לפני 2000 שנה, שום דבר אצלם לא מתקדם, אפילו לעבוד על הטלפון הם לא יודעים. ככה מציירים להם את החרדים. הם אומרים, מה, אנחנו לא רוצים שום דבר איתם, תראה איך מתלבשים, תראה איך מתנהגים, תראה כל הזמן הפגנות, כל הזמן שבת, כל הזמן כפייה דתית, ככה מציירים להם את זה. אז הם בראש שלהם, חרדים זה עם חשוך, מסכן, לא פחות מהאיראנים, שם האלה, החיזבאללה, היתולות, ככה הם מסתכלים על זה. אז הם מבחינתם, לפי הבנתם, הם צודקים ב-100%, החרדים זה איום גדול מאוד עליהם, זה יגרום לתרבות שלהם, לנזק, הילדים שלהם יחיו ככה את כפייה, יקפו עליהם לא להתחתן איציק עם אבי, יקפו עליהם כל מיני דברים שהם לא רוצים. אבל ברגע שבתוך סרט אחד שהם צופים, הם רואים ב-100%, לא 99.9, ב-100% שאת התורה של עם ישראל לעולם אדם בשר ואדם לא יכול היה לכתוב. לעולם, כי התורה יש בה נתונים וידע שרק זה שברא את העולם יכול היה לכתוב את זה. על הדגים ועל הגלקסיות ועל עיבור הירח, על חידוש הירח, על פיות השנייה. דברים, הרי לא היה מחשבים, לא היה כלום, לא היה מחשב כיס אפילו בזמן התורה. דברים שאין, לא היה לאף אדם בעולם את היכולת לדעת אותם. והיום עם כל הלוויינים והמכשירים לאט לאט
מוכיחים יותר ויותר שכל מה שנכתב בתלמוד ובגמרא, דברים מדהימים, הכל היה מדויק כחוט השערה. ואז מבינים מיד שזה שנתן את התורה זה באמת זה שברא את העולם. אז מה השלב השני? אז עכשיו אני מבין שזה לא סתם ספר חשוך, ספר של מפגרים, של פרימיטיבים. זה ספר שבאמת של זה שברא את העולם. במילים אחרות זה שברא אותי. והספר הזה פונה אליי. איציק מתל אביב, אבי מחיפה, החילוני המצוי, פונה אליי. עכשיו מה נשאר לעשות? לקרוא את התורה פעם אחת. אבל גם לא צריך לקרוא את כל התורה. רק את ספר דברים מספיק. 4 שעות גמרת הכל. 5. זה כל מה צריך. שאלת, לא, להבין, אני מתכוון, לא לקרוא כמו תהילים במהירות. לקרוא ולהבין את המילים. 4 שעות. 4 שעות קראת, אז כמה צריך? 4 שעות לצפות בסרט תורה ומדע. 4 שעות לקרוא את ספר דברים, ואתה בן אדם חדש. מרגע זה והלאה, הגיבורים הכי גדולים בעולם בעיניך זה הרבנים. אתה לבד רץ לנשק להם את היד. כל האידיאולוגיה שלך מתהפכת. למה? כי, דוגמה, היום אתה תשאל חילוני מצוי אקדמאי, מי בעיניך הוא נחשב לדמות לחיקוי? יגידו לך שופטים, עורכי דין, מנתחים, רופאים גדולים, מפקדי טייסות, נכון? אלה פחות או יותר המצליחנים בארץ. עם כל הכבוד להם, קח את השופט הכי גדול, שלמד עשרות שנים משפטים, תלמיד הכי קטן שלי בישיבה עולה עליו ב1,000 דרגות, מבחינת חוכמה. לא, אז אני לא מגזים, רבותיי, מי שמכם לא מבין מה זה גמרא, מה זה עומק של גמרא, של לימוד גמרא, 12-14 שעות כל יום. יום אחד של לימוד גמרא הם לא לומדים בשנה כזה קושי. העוצמה, העמקות של הדברים, לשים את כל החלקים, להחזיק ראש, כמה שעות אנשים, חילונים אקדמיים שמגיעים פעם ראשונה לשיעור גמרא, תוך 15 דקות הם נרדמים על השולחן. המוח שלהם שובק, הם משתגעים. מה זה, איך אתם יכולים להחזיק פה ראש? 6 דעות ועוד כמה דעות, ואיך עכשיו זה מצטלף 1-2 ו4-1, ותמצא את המחנה המשותף, ואחר כך אתה הולך גמרא אחרת, ושם זה קצת שונה, פה רשי אמר ככה, למה פה הוא שינה? זה אנשים שהמוח שלהם היו ב1,000 דרגות מעל החכמים של היום. אין בכלל מה לשוות. אתם יודעים, מצאו את הגמרא של רבי עקיבא איגר, חי לפני 150 שנה. ובכל סוגיה בגמרא כתב בצד כמה פעמים זה מופיע בכל התלמוד. אתם יודעים מה זה תלמוד? זה אוקיינוס של אינפורמציה. בתוך כדי שהוא היה לומד, הוא היה כותב בצד כל סוגיה, את כל המקומות שהיא מופיעה בתלמוד. איזה מסכת, איזה עמוד. הכל הזה מופיע בכתב שלו. לא היה מחשב, לא היה גוגל סרצ'. כל התלמוד היה מונח להם מול הפנים. כל התורה, כל הנביאים, כל הכתובים, כל הרמב״ם, כל השולחן ערוך, יש כאלה היום אנשים בארץ. כל סעיף וסעיף, אתה רואה ספריות ענקיות של כאלה ספרים עבים וגדולים, כל סעיף וסעיף הם מדקלמים לך בעל פה. הם נותנים לך נתונים שאתה מתחיל להסתחרר מכמות החוכמה שלהם. בחורים בשנות ה-20 שעמלים בתורה. אם החילונים היו יודעים מה גודל החוכמה של החרדים, הם היו משועבדים להם מרצון. תן לי רק שרת אותך, תן לי רק להיות בחברתך, תן לי רק להכיל אותך, תן לי רק לדאוג לך, שמהזכויות שלך יהיה לי גם כן זכויות בשמיים. רק מה? מסיתים אותם קודם, כל הזמן נגד. עכשיו, הם לא יודעים מה זה תורה, והם לא יודעים מה זה חרדים. הם רואים אותם שמתלבשים, מזה הם מגיעים למסקנות, או חלק מהם מתנהגים לא יפה ברחוב, אז הם מגיעים למסקנות. אבל הם לא מכירים באמת בני תורה. אם הם היו מכירים מה זה שיעור גמרא, מה זה חוכמה, מה זה מידות הציליות שיש לרובם, אז ממילא לא היה להם שום שנאה אליהם. להפך, אני רוצה להיות שותף בזכויות שלך. להפך. וזה מה שהם לא מבינים. התורה, הקדוש ברוך הוא אומר, מי שתומך בתורה, נהיה לו זכויות מהתורה. הוא ניצל מבעיות, הסיכוי שלו לקבל מחלות הן יותר קטנות. יש לו הרבה סייעתא דשמיא בחיים. הילדים שלו יצאו יותר טוב. מי שמכבד חכמים, עוזרים לו משמיים בהרבה דברים שלאחרים לא עוזרים. יש לנו את הדברים, גמרות מפורשות. עכשיו, ברגע שהחילונים עד עכשיו נתנו לישיבות, בלי רצון אמנם, בעל כורחם, כי זה הסכם קואליציוני, הם נתנו כספים לישיבות. לא הרבה, אבל נתנו.
הם נותנים גם להבימה ולמצעדי תועבה ולספורט ולכדורגל ולטוטו ולמפעל הפיס, ולא חסר למה נותנים. כל אחד אוכל חלק מהעוגה. אז נתנו קצת כסף לישיבות. עכשיו, הכסף הזה נתן להם המון זכויות. נתן להם יותר ביטחון, נתן להם עכשיו, ברגע שאת הקצת הזה הם רוצים להפסיק, וזה כל העניין הזה של הגיוס. אף אחד לא באמת חושב שיבוא לך 200 אלף חרדים ללשכת גיוס, כן? ברור הרי. אז כל זה זה רק כהמתלה כדי לבטל לגמרי את הסיוע. והם חושבים שהם מזיקים לחרדים. הם לא יודעים שהפרנסה והאוכל של הבן אדם הם בידי הקדוש ברוך הוא. לא יבוא מהם, יבוא מהיהודים מאמריקה. היהודים מאמריקה יראו שלאנשים אין מה לאכול, יצטרכו לתת יותר. יש פה מספיק מיליארדרים. אני הכרתי מעל 50 מיליארדרים, אישית. שהייתי אצלם ודיברתי איתם ובאו לדרשות ובאו עם איזה בעיה. 50 מיליארדרים ששווים מיליארדי דולרים. האנשים האלה לבד יכולים להחזיק עשרות ישיבות. זה לא שאין כסף בעולם. יש כסף בעולם. עכשיו יצטרכו לייעד את הכסף הזה לתורה. פחות לבתי כנסת, פחות להכנסת ספר תורה, פחות לדברים כאלה. פשוט מאוד לא יהיה ברירה, יצטרכו לתת את זה לאברכים. אבל הזכויות שהיה לחילונים, גם זה הם יאבדו. ואז מה שקרה באוקטובר 7, לצערי הרב, יכול לקרוא, אבל פי 100 יותר חמור. כי הרי כולנו מבינים שאם חיזבאללה ישתגעו ליום אחד, ויראו עליך אחוז מכמות הטילים שיש להם, וזה לא טילים של חמאס, רקטות. אתם יודעים מה זה? זה טילים ענקיים, שכל טיל יפגע בבניין, גמרנו, יכול להוריד לך את הבניין. הם יראו עליך כל דקה 10 טילים. אין לך מחבי אש, אין לך מספיק משטרה, הם יכולים להשבית לך את כל החשמל בארץ לכמה שבועות. חסר? יש להם גם נשק כימי. לאסד היה נשק כימי, לא מזמן הוא הרעיל את כל המורדים, לאסד. אסד חבר שלהם, הוא איתם יום יום. יש להם נשק כימי, אתם יודעים מה זה נשק כימי? נשק כימי זה גז חרדל. הוא נופל בתל אביב, יש לך 100,000 אנשים שלא נשאר להם אור על הפנים. זה אוכל לך את כל הפנים ואת הידיים ואת הכל. 100,000 איש, אני הייתי משק אבך בצבא, שלחו אותי לקורס. הראו לי סרטונים ממלחמת איראן-עיראק. סדאם חוסיין ירה על האיראנים טיל, 800 איש, כל האור שלהם מלא חורים. 800 איש, גם נגמר להם החיים. אתה רואה את הבפנים של הפה, של העיניים, עין אחת מעוותת, עין אחת מחוקה, וחורים בגוף. יש להם, זה רק אם הקדוש ברוך הוא ייתן את הפקודה. הרי כל אלה חמאס וחיזבאללה, זה כל אלה זה שוטים בידיו של הקדוש ברוך הוא. זה פסוקים מפורשים בפרשת בחוקותיי. אם תשמעו בקולי ותעמלו בתורה, אני אציל אתכם ויהיה שלום בארץ וחרב לא תעבור בארצכם. זה פסוקים מפורשים. ואם תמרדו בי ולא תשמעו בקולי ותלכו איתי בקרי. מה זה קרי? מקרה. עזוב אותך בורא עולם, מספיק כבר לדבר על אלוקים, אין כזה דבר, עזוב אותנו, נמאסתם כבר, כמו שמדברים היום, כן? אף אני אלך עמכם בקרי, אני אשאיר אתכם ליד המקרה. אין דין ואין דיין ואין עוזר ותצרכו ותפקו ושום דבר לא יעזור לכם. כמו שראינו טעימה במה שקרה בשביעי באוקטובר. אז הם חושבים שהם חכמים, העיקר כל הזמן להיכנס בחרדים, להיכנס, אבל יש כזה דבר בתורה שנקרא, הקדיש את השאה. מה זה הקדיש את השאה? אני אסביר. חזל מסבירים, כל בן אדם שנולד, תביא לי רק קצת מים, אני אסביר. הנה, חזל מסבירים, הנה, פה יש, הוא הביא לי כבר. חזל מסבירים שכל בן אדם בא לעולם עם מחל. יש לך מחל. לאחד יש מחל קטן, לאחד יש מחל גדול. כל אדם בא עם מחל. עכשיו, כל עיר גם יש לה את המחל שלה. וכל מדינה יש לה את המחל שלה. עכשיו, מה קורה? שימו לב. בן אדם עושה עבירה, היא נכנסת במחל הזה. עוד עבירה נכנס, עוד עבירה, 1,000 עבירות, 5,000, 100,000, 200,000, 300,000, 700,000. לאט לאט המחל מתמלא עד שמגיע לקצה. עכשיו ברגע שהוא מגיע ל-100%, הבן אדם באותה שנייה חייב למות. הוא לא יכול לחיות עוד שנייה אפילו. חייב למות. זה העיקרון שצריכים להבין. אבל יש גם דרך להוריד את מפלס העבירות במחל. למשל לימוד תורה, מתן צדקה, תפילות שעושים וידוי, ישמנו, בגדנו, מתוודים כל יום.
עושים תשובה, מתחרטים על העוונות, מתביישים ומקבלים איסורים. איסורים ממרקים את העוונות. בן אדם עכשיו ניתוחים, כאבים, שישה חודשים, בתי חולים, אין אין אאוט. הרבה איסורים היה לו, הפסיד הרבה כסף. המפלס העבירות ירד 20-30%. הוא מתלונן, בוכה. אבל מפלס, אז מה שקרה לו בעצם הציל את חייו. הוא היה צריך כבר ללכת עוד חודש. לא נשאר לו כבר, הוא היה ב-98%. נתנו לו משמיים איסורים, צרות, בעיות, הלך הביזנס, כל מיני צרות. עכשיו הוא מתאושש לאט לאט, אבל הוא קיבל עוד 20-30 שנה חיים. עכשיו הם לא מבינים את זה. עכשיו כשאתה תומך בתורה, אין דבר יותר יעיל מזה. מפלס העבירות שלך אוטומטית יורד, כי יש לך המון זכויות. כי אותו אברך שנתת לו דוגמה $200-$300 בחודש והוא למד כל החודש, כל יום של לימוד תורה זה 600,000 מצוות. כל יום. החפץ חיים עשה חשבון, בשעה לימוד תורה, מה שאנחנו עושים פה עכשיו שעה שיעור, זה 60,000 מצוות. איך הגיע לחשבון הזה? כל עוד שיוצאת לרב מהפה, כל עוד זה מצוות עשה מהתורה. כל עוד של דברי תורה, מצוות עשה. עכשיו, בממוצע, בן אדם אומר 200 מילים בדקה, וב-200 מילים, כל מילה יש בה בממוצע 5 אותיות, אז זה 1,000 אותיות בדקה. אם זה הרב מריליהו, זה 2,000 בדקה. אם זה הרב בן פורד, זה 500 בדקה. זה תלוי בקצב הדיבור גם, כן? אם אתה מדבר מהר, לא מהר וכו'. דרך אגב, אני שאלתי איזה חכם, אחד שעכשיו צופה בדרשה שלי, הדרשות שלי באנגלית, הם בדרך כלל 3 שעות, כל אחד. אבל יש אנשים, אין להם סבלנות לשבת 3 שעות. אבל הם לא רוצים לפספס אף מילה מהדרשה. מה הם עושים? כפול 2. ביוטיוב הם עושים כפול 2. אז הם מסיימים את הדרשה בשעה וחצי. עכשיו השאלה על מה הם מקבלים שכר? על שעה וחצי לימוד תורה או על 3 שעות לימוד תורה? מה אתם אומרים? שעה וחצי. ברוך אתה, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. נו, מה אתם אומרים? מבחינת אינפורמציה, הם קיבלו אינפורמציה שלקח 3 שעות להעביר אותה. מבחינת עמל התורה, כמה הם עמלו? ולפי איך מקבלים את השכר, אך ורק לפי העמל וההשתדלות. לפום צערה, אגרה. לפי הצער, ככה אגרה. מה זה אגרה? שכר. שומעים? אז נחזור לעניין. אז עכשיו, אם אתה עושה 1,000 מצוות בדקה, זה 60,000 מצוות בשעה. ובעשר שעות לימוד תורה ביום בישיבה, שזה המינימום ליום, 10 שעות, יש כאלה לומדים 16 שעות ביום. אבל אלה שהם לא הפנאטים, בוא נגיד, זה 600,000 מצוות ביום. זה החילוני נתן, דוגמה, 2,000 שקל לאברך, זה המשכורת של אברך כל החודש. כל החודש הוא לומד, הוא מקבל 2,000 שקל. זה עוד בישיבות הנדיבות, יש כאלה מקבלים 1,200, 1,300. אבל $500 בערך. $550. אותו אחד שנתן את $550 אצלי באברכים בישיבה בירושלים, הם יושבים כל היום עמלים בתורה, אין להם סמארטפון, אין להם מחשב, לא יודעים מה קורה בעולם, לא יודעים מי ראש ממשלה בכלל. לא מעניין אותם העולם הזה, רק קדושה ותורה ומקווה על הבוקר ותפילות ותיקונים וקבלות. אנשים בפלנטה אחרת. תמכת באחד כזה, נהיה לך מיליוני מצוות ברמה הכי גבוהה כל חודש לעשות כלום. שתי ארוחות פה במסעדה עולה לך יותר היום. אתה הולך למסעדה, תביא אשתך, פעמיים זה מעל $500. רק שתבינו את זה. עכשיו, אדם שיכול לתת ומתמרמר ומלכלך, ומה פתאום שיכול לעבוד וכולי, אז מה קורה לאדם כזה? ההפסד הוא כולו שלו, כי לאברך חייב לבוא המזון שלו. שברוך זן הוא מפרנס לכל. תראו, פעם היה מכירת עליות ביום כיפור. מכירת עליות. היה שם איזה רב גדול שם. אז זה שמוכר את העליות אמר, רבותיי, הישיבה בקשיים, הישיבה צריכה סיוע, כל מי שיכול לעזור לתת ביד רחבה. ככה אמר הבן אדם, שחס וחלילה הישיבה לא תיסגר. אז הרב הסתובב, אומר לו, הישיבה לא תיסגר. השאלה למי יש זכות לדאוג שהישיבה לא תיסגר. אם הם ידאגו, אז הם ירוויחו את הזכות. ואם הם לא ידאגו, אז מישהו אחר ירוויח. לי יש הרבה שלוחים לקדוש ברוך הוא.
אז זה מה שאנשים לא מבינים, חושבים שהם עושים טובה. הגמרא אומרת, יותר ממה שהעשיר מועיל העני, העני מועיל העשיר. הקיסר הרומאי שאל את רבי עקיבא, אם אלוהיכם אוהב את העניים כל כך, אז למה הוא לא עשה אותם עשירים? נכון? שאלה של חילוני הוא שואל. חילונים שואלים את השאלה הזאת. אמר לו רבי עקיבא, כדי שננצל בזכותם מדינה של גיהינום. איך העשירים ינצלו מגיהינום? הם כל היום בביזנס, בעסקים, הם לא לומדים מספיק. אז מה, אז כתוב שמה שמציל את האדם זה גמילות חסדים, שצדקה זה צדקה תציל ממוות. וראינו אין סוף ניסים בנושא הזה, רבותיי. אין סוף ניסים. רק עוד פעם, שוב, זה הכל עניין של לימוד. ברגע שהחילוני המוצא בחיים שלו לא פתח סידור, לא פתח גמר, לא יודע מה כתוב שם, לא יודע כלום. וכל היום מאכילים אותו רע, ממילא הוא רק מתלונן. עכשיו, מה הבעיה בלהתלונן? ראינו בפרשת השבוע, השבת האחרונה, בעלותך, מה דינם של המתעוננים? שמעתם על זה? המתעוננים. מה זה מתעוננים? יוצאים בני ישראל ממצרים, הקדוש ברוך הוא עושה להם כל רגע ורגע ניסים. יש להם מים, יש להם ענני כבוד, אוויר קריר, שומר עליהם מהשמש, יש להם מן, יורד להם מן. מה כתוב? באים עכשיו האספסוף. מה פירוש המילה אספסוף? מה זה אספסוף? עד היום משתמשים במילה הזאת בלשון העברית. מה זה אספסוף? אנשים שאוהבים להקהיל אספות, הפגנות בבלפור. זה נקרא אספסוף. קפלן, זה כל השטויות שלהם. אלה שכל הזמן רע להם. אלה שכל הזמן רע להם. כל פעם מחפשים על מה להפגין. פרי פלסטיין, זה, תעשו ככה, גיי רייטס, כל פעם יש להם איזה אקטיביטי חדש. רע להם. הם חייבים לעשות איזה פעילות, לעשות אספות, לעשות מאומות. היום קוראים לזה פייסבוק. הוא פותח לעצמו קבוצה, מכניס לשם אוסף של אנשים ומדליק אותם. הכדור הארץ הוא שטוח, אל תאמינו, אלומינטי, שותלים לכם עכשיו בתוך המוח משהו, הממשלה עוקבת אחריכם, אתה לא יודע, אפילו שהטלפון שלך סגור, הם יודעים כל מה שאתה מדבר, וככה, מה אתה לא רואה? החיסון הזה, אתה יודע מה הוא יעשה לך עוד מעט, הילד שלך יהיה מוטציות, יגדל לו שני מוחות, ה-5G יתגן לך את המוח, כל הזמן שולחים לי את השטויות האלה, וזה טוב. קיצור, זה נקרא היום בימינו הספסוף של היום. מה היה הספסוף בזמן המדבר? עוד לא היה פייסבוק, לא היה בלפור, לא היה... אז מה היה? באים למשה רבנו הפגנה. מה הפגנה? נמאס לנו מהמן! עכשיו הגמרא מעידה שכל מי שהיה אוכל מן, כל אוכל שהוא מדמיין זה הטעם שלו. זה אוכל רוחני. דבר הכי נפלא במן היה ש... לא צריך ללכת לשירותים, אין שירותים. זה נמס בתוך האיברים בגוף ואין יציאה. זה דבר נפלא זה. תאר לך עכשיו אם לא היינו צריכים בזבז זמן בשירותים דקה ביום, כל החיים. איזה כיף זה היה. היום אפילו אתה שותה, צריך שירותים. תשתה הרבה, 10 פעמים שירותים ביום. כאב ראש שירותים, אתה תקוע עכשיו, אתה בכביש מהיר וזה, לגן זה, זה עול. תאר לך עכשיו אתה אוכל את האוכל הכי טעים, כל מה שאתה מדמיין סטייק, אתה מכניס את זה כמו פופקורן, נכנס בזה, נמס לך על הלשון, טעם של סטייק, טעם של דג, טעם של מה שאתה רק רוצה. איזה תלונה יכולה להיות על כזה אוכל? אוכל רוחני, אוכל. מה היום מברכים על זה, אתם יודעים? על המן? המוציא לחם מן השמיים. על הלחם של היום, המוציא לחם מן הארץ, גודל בארץ, חיטה, שעורה וכו', 5 סוגי דגן, המוציא לחם מן השמיים. אז הם אוכלים את המן, מתענגים על המן, אין להם שום עול, לא צריכים לתרוח, לתגן, לחתוך, לנקות, סופרמרקט, לעמוד 5 שעה בתור, קוסקו, עגלות, להכניס, לא נותנים לך שקית, אתה נכנס, יוצא 20 פעם. אין להם את כל זה, יורד לך, תמרים, מכניס לפה, מה דמיינת? דג. אחר, אוף, מחרותיים, סטייק. מה שאתה רק רוצה? אבל היו 10 טעמים. רגע, אז עכשיו,
כן, יש טעמים שזה לא טוב למניקות, רש"י מביא, אבל עזוב את זה עכשיו. עכשיו השאלה היא, כשאני שואל, באים למשה, זכרנו את הדגה, ואת האבטיחים, ואת הכישועים, אשר היה במצרים, והשומים, והבצלים. אני שואל אתכם, מה זה הבלוף הזה? מה זה הבלוף הזה? עכשיו הם היו באושוויץ. הנאצים, מה נתנו לאכול במחנה עבודה? צלחת מרק שלא היה בשום, סתם מים חמים. טיפה צבע צהוב היה בזה. שמים איזה תבלין כזה, הפקה. ופרוסת לחם יבשה אחת ביום, ואם היה לך מזל, איזה רבע תפוח אדמה. זה היה אוכל. לא היה בשר, לא עופות, לא דגים, לא כלום. מה היה במצרים? מה, יבזבזו עליך דגים? מה, הלכו לנילוס לתפוס מיליון דגים כדי להכיל את העבדים היהודים? מה יביאו להם? עופות, סטייקים? יגלגלו להם שוארמה על הג'יירו? מה יעשו בשבילם? יחתכו להם אבטיחים, אתה יודע, כבד אבטיחים, להביא את האבטיחים עד למחנה העבודה. בוא הנה, יצחק, אברהם, בוא, תראה איזה אבטיח, כמו אצל שרון בן חיים. תראה איזה סושי הבאנו לכם. מה זה הבלוף הזה? אז הם עכשיו כולם ככה צועקים, זכרנו את הדגה. רוצים בשר. נמאס להם לאכול מן. מה זה? אבל אם אתה רוצה עכשיו, אתה דמיין בשר, יש לך בשר. טוב, תזכרו כמה קושיות, בסוף נענה במכה אחת על כל הקושיות. קושיה שנייה, רוצים בשר? יש לכם כבשים. הם יצאו עם מאות אלפי כבשים ופרות, יש להם הכל, סוסים, חמורים, כל מה שצריך. החיות של בני ישראל לא מתו במצרים, ולהפך, גם מה שהיה אצל פרו הוא גם נתן להם, לכו תקריבו גם בשבילי, הוא פרו יקריב. אז יש להם כבשים. תעשה כבש, תביא כמה בוחרים, הם אלופי השיש קבב, יודעים איך לעשות את זה טוב, טעים כזה, או איזה כמה קפקזים תביא, עשו לך אחלה סטייק עם צלעות כבש. מה עכשיו אתה בא למנהיג, למלך, לרב הראשי? מה, רוצים בשר? מה, הוא בייביסיטר שלך? רוצה בשר, שחט כבש. מה הטענות? שימו לב, זה לא מסתדר מה שקורה פה. משה בא לקדוש ברוך הוא, אומר, ריבונו של עולם, מה, אני בייביסיטר שלהם? אני ילדתי אותם? עוד מעט יהרגו אותי. מה, יוצא פה דבר מאוד מעניין. מי אלה הספסוף האלה? תחשבו טוב. מה, יכול להיות שהיהודים היו לו כאלה שקרנים ועזי פנים? כאלה שקרנים ועזי פנים? מה, באים בפנים של הרב הראשי, משה, שדיבר עם הקדוש ברוך הוא לעיניהם. שמעו את השם מדבר עם משה, לעיניהם. אתה יכול לבוא עכשיו לרב הכי גדול בעולם, בהיסטוריה, ולשקר לו בפנים, להגיד לו, אני מתגעגע לאושוויץ. תאר לך היהודים המסכנים שהוציאו אותם על אונייה לכיוון ארצות הברית, שבועיים הם בים לכיוון ארצות הברית, פתאום הם מתחילים לצעוק על הקברנית, נמאס כבר, מה זה, תחזיר אותנו לאושוויץ, מתגעגעים לצלחת מרק. זה לא הגיוני. התשובה רבותיי, מי אלה שבאו? כל ההפגנות שהיו נגד משה, מי עשה אותם? עגל הזהב זה הערב רב. בנות מואב לעודד את כל הפריצות, הערב רב. וגם פה הספסוף זה ערב רב, זה המצרים שמשה הוציא על דעת עצמו מבלי לשאול רשות מה הקדוש ברוך הוא. טעות קריטית. משה, באו המצרים, אמרו את שמה, הבורא עולם הרס לנו את מצרים, דם, צפרדי, הכינים, אין בית שאין בו מת. אנחנו רוצים להצטרף לעם שלכם. קחו אותנו איתכם. עכשיו, עוד לא היה יהדות באופן רשמי. היה רק עברים. אברהם, יצחק, ואברהם העברי, יצחק, יעקב, השבטים, עוד לא היה מתן תורה. אין יהדות באופן רשמי. יש רק את העם העברי. מה זה? למה קוראים לאברהם, אברהם העברי? כי הוא היה מעבר אחד של העולם, וכל העולם מן העבר השני. איש אחד חי על פי אמת, מחפש את הבורא כל רגע ורגע, שם לב לכל פרט, איך הבורא מטיב איתו, איך הוא שומר עליו, איך הוא מספק לו את כל מה שצריך. היום הלכתי עם איזה בחור אחד, קרא לנו איזו תקלה קריטית. והיינו צריכים להרים, אני לא רוצה להיכנס לפרטים, אבל היינו צריכים להרים איזה משהו מאוד כבד, ואני והוא אין שום סיכוי שנרים את זה.
איך שזה קרה, לא עברו 20 שניות, הופיע איזה גוי. ממש הופיע איזה גוי. וואו, you guys need help. בריון כזה, איך אתה ילד לידו אתה. תפס את הדבר הזה, אני והוא לבד לא יכולנו להזיז אותו מילימטר. הרים אותו ככה, יחד עם העזרה של כולנו, הופ, תחפנו את זה ישר למקום. אמרתי לבחור הצעיר, תשמע, אל תיקח את זה כמובן מאליו. אנחנו יכולנו להתעקע פה עכשיו 3-4 שעות, זה מקום שומם. היינו נתקעים פה, מה היינו עושים? מתקשרים לאנשים שיבואו 40 דקות עכשיו עם האוטו לעזור לנו להזיז את זה, היינו נתקעים פה, זה נפל מהעגלה שלו. בקיצור, זה מה שאומרים בתפילה כל בוקר, ברוך גוזר ומקיים. איך שבורא עולם נותן ליהודי גזרה, הוא כבר הקדים לו תרופה למכה. מיד מתחיל תהליך העברה. בן אדם עכשיו גילה שיש לו איזה מחלה, מיד איזה חבר אומר לו, אני מכיר איזה רופא, אני אדבר איתו, אל תדאג. רק אתה צריך לראות, לשים לב לפרטים. אז עכשיו אברהם, הוא נקרא אברהם העברי. באים המצרים, מצטרפים לעם ישראל. עכשיו הם עובדי אלילים, הם משתחווים לכבשים. הכבשים זה כמו בהודים שמשתחווים לפרה, הם משתחווים לכבשים. אז הם עכשיו יוצאים, פתאום הם רע להם, מתגעגעים לבשר, לדגים, לאבטיחים. זה לא בני ישראל, בני ישראל לא קיבלו לא אבטיחים ולא קישואים ולא דגים ולא כלום. אף אחד לא עז פנים לבוא ולהגיד לרב, הרב אני מתגעגע לסטייקים שהייתי אוכל במחנה העבודה. כאילו, מי אתה בא לעבוד? חצוף שכמוך, עוף לי מהעיניים, מה זה השטויות האלה? מה, הוא מטומטם כזה לבוא ולהגיד כזה דבר? יגיד, קשה לי פה במדבר, נמאס לי, מתי כבר נגיע? לא חסר תלונות. אלא מי מתלונן? אלה המצרים. הם אלה גם שעשו את העגל הזהב, התחילו לרקוד, אלה אלוהיך ישראל. הם אלה שהביאו עלינו עד היום את כל האסונות שהיו ב-3,300 שנה האחרונה. הכל בגללם. וזה דבר מדהים. כתוב בזוהר, שבכל דור ודור, הערב רב האלה, הנשמות של המצרים האלה, מתגלגלים מחדש. כמו שיהודים מתגלגלים, גם גויים מתגלגלים. עכשיו, הם לא גויים, כי הם כבר הצטרפו לעם ישראל. אז באופן רשמי הם יהודים. אבל איזה יהודים? חלאות המין האנושי. ברני סנדרס, צ'אק שומר, ראש הממשלה לשעבר עם המטבע על הראש, ברק, כל הנבלות האלה, זה כל אלה נשמות, היועצת הזאת, כל אלה שאתה רואה שברגע שהם רואים דת או קדושה הם מתחלחלים, זה הסימן. למשל, יש הרבה חילונים שעל פי ההלכה הם מוגדרים רשעים גמורים. חללים שבת, אוכלים טרפון, גונבים, משקרים, עושים דברים נוראים. אבל ברגע של, נגיד שעכשיו מוצאים ספר תורה, הם קמים, רצים, מנשקים, הם רוצים כסף בכנסת, יש לך כיפה, תביא. הם לא שונא דת, הם פשוט חיים על פי תאוות. יש לו תאוות, תאווה כזאת, הגויה שלו, הזה שלו, המשחקים שלו, הביזנס שלו. תאוות, תאוות ממון, תאוות נשים, תאוות אכילה, תאוות טיולים, תאוות. אבל ברגע של אמת הוא מוכן למות של הקדוש ברוך הוא. תגיד לחילוני הזה, בוא שרוף את התורה עכשיו. תגיד, אני לא שורף. למה? מה אכפת לך מהתורה? אתה לא דתי. שרוף את התורה, אני אתן לך 100,000 דולר, שרוף את התורה. מה אתה משוגע? איך אני שרוף את התורה? אם יבוא איזה אחד השמאלנים, תגיד לו בוא שרוף את התורה, יגיד תביא את כל שאר התורות, אני שורף אותם בחינם, אתה לא צריך לשלם לי. אני יש לי עקרונות, אני לא רוצה כסף. אני גאה לעשות את זה. על אלה מדובר. אלה הצאצאים של הערב רב. אומר הזוהר, כל דור ודור הם יהיו כמו סרטן בגוף. צרות, אספסוף, מאומות, הפגנות, מרידות, סכסוכים בתוך העם. ובאחרית הימים הם השתלטו לגמרי על העם. באחרית הימים ישלטו בארץ צאצאי הערב רב. עכשיו שימו לב רבותיי, כל הבתי משפט בארץ בידיהם, כל העיתונים בידיהם. תחנות טלוויזיה, חוץ מהתחנה שפתח אותו הגיאורגי הדתי הזה מהרצליה, שגם יורדים לו לחיים ורוצים להם את המוות כדי לסגור אותם, כולם שלהם מאז קום המדינה. כל התחנות רדיו, הכל שלהם. כל העיתונאים, הכל מהצד שלהם.
כל האלופים בצהל, כולם משלהם. היה איזה אחד דתי עכשיו, תת-אלוף, זרקו אותו. וינטר. מיד זרקו אותו, למה הוא לא משלהם? זרקו אותו. כל הממשלה בידם. אפילו שהממשלה כביכול עכשיו נבחרה ימנית, זה לא משנה, כי הבג"ץ הוא שולט במדינה. הממשלה הם סתם בובות. המשטרה בידיהם. הכל בידיהם. אין דבר שלא בידיהם. כל האוניברסיטאות בידיהם. כל המשרד החינוך בידיהם. כל הבתי ספר, כל השטיפת מוח לילדים, זה הכל בידיים שלהם. אין מוסד במדינה שהוא לא ב-100% בשליטתם. אפילו הגבורה של החיילים כבר בידיהם. גם זה הם כבר. עכשיו מחליטים, אסור לכתוב השם יקום דמו. לא, אישרו היום. תראה דבר מוזר. עכשיו מחבל רוצח לכל הדעות, רצח בן אדם, רצח יהודי או רצח חייל. שהחייל הזה הלך להגן עליהם. אז עכשיו אומרים שהשם יקום בזה שרצח אותו. בלי קשר עכשיו יהודי גוי, גם אם זה חייל דרוזי, חייל בדואי, לא משנה. החייל הבדואי הזה נרצח על איזה מחבל, אז כותבים על הקבר שלו השם יקום דמו, בין בזה יהודי, בין בזה גוי, העיקר שזה בן אדם שעשה מעשה חיובי, הלך לשמור על האזרחים, מסר את נפשו, אז אנחנו אומרים, תפילה, מה היה התפילה? שבורא עולם ישלם לנבל שהרג אותו. מה יש בזה? לא מבין. בעצם זה שהם באים ומתנגדים לזה, הם בעצם אומרים לך, אנחנו בעד המחבל. למה אתה מקלל אותו? אנחנו שונאים את החייל ואנחנו אוהבים את הרוצח של החמאס. זה מה שהם אומרים. תסתכל בין השורות. רב חכם, הוא לא שומע מה אומרים לו. הוא שומע מה שלא אומרים לו. מה שאומרים לא מתאר לעולם את הבעיה. באים אליי בעל ואישה לפקוט על המצב. אני מבין ממה שהם לא אומרים מה באמת המצב. כי הם לא תמיד יגידו לך את הכל. איך אני מבין? מהשפת גוף, מהצורה שהם אומרים, מסתירות במה שהם אמרו עכשיו ומה שהם אמרו שבוע אחרי. למשל, היה הרב שח, היה המנהיג של העולם החרדי, ראש ישיבת פונוביץ', בא אליו איזה רב, ראש ישיבה, בוכה לו, עוד הרב, אל תשאל מה קרה, מה? אחד הרבנים שמלמדים אצלי בישיבה החליט לעזוב ולפתוח ישיבה בעצמו. אני צריך שתדבר איתו, תשכנע אותו לא לעשות כזה דבר. חצי מהתלמידים כבר ההורים אמרו שהם יעברו לישיבה החדשה. למה שיעשה כזה דבר? מה רע שכולנו נהיה בישיבה אחת? נתתי לו הכל, משכורת, כבוד. למה הוא צריך לפתוח לעצמו ישיבה שעכשיו נתפצל ויהיה מחלוקת? תדבר איתו שיבטל את התוכנית. הרב שח אומר לו, חכה רגע, היה לו במזנון כסף, פתח את המזנון, הוציא 10,000 דולר, אמר לו, ישקויח. מה זה ישקויח? ישר כוח. נתן לו חבילה כזאת של דולרים, אומר לו, השם יהיה בעזרך. ההוא, אורו עיניו, לקח את החבילה, תודה כבוד הרב, תודה, תודה, הסתובב והלך. העוזר של הרב שח אומר לו, כבוד הרב, מה קרה פה? הוא בא לדבר איתך שהוא לא יפתח ישיבה, מה עכשיו אתה מוציא לו כסף נותן לו? אומר לו, אתה לא הבנת מה באמת מפריע לו. מה מפריע לו? מה אכפת לו שתהיה עוד ישיבה ב-10 קילומטר בעיר? מי זה מפריע? מה שהפריע לו זה שהתורמים, שעכשיו תורמים לו עד עכשיו, התחלקו בינו לבין השני. אז הרגעתי אותו, הנה כך, אז 10,000 דולר, כמו 100,000 של היום. אנשים נותנים לרב הגדול תרומות, והוא מחלק את זה. נתן לו במקום את 10,000 דולר, הנה אתה כבר מסודר 6 חודשים, אין לך מה לדאוג לתקציב של הישיבה. אז הוא מיד קם, נפטרה לו הבעיה. למה הוא לא אמר, מה, הוא יוכל לי עכשיו את התרומות, יהיה קשה, איך אני אתמודד? כי לא נעים להגיד כזה דבר לרב. פעם בא איזה אחד לרב יואל מסתמר, הוא אומר לו, כבוד הרב, אני מחתן את הבת שלי, אין לי שום כסף, אין לי כלום. אומר לו, כמה אתה צריך? אומר לו, אני נשאר לי כרגע עכשיו לשלם עוד 10,000 דולר. לתזמורת, לקייטרינג, לזה, לסמלה, אתם יודעים. אז החתונות היו מאוד פשוטות, לא חתונות פה, אני יודע, מעולמי ורסאי, כל הדברים האלה. חתונות פשוטות.
אז הרב אמר לו, טוב, בוא נראה איך אני יכול לעזור לך. הלך לכספת, הביא לו 9,990 דולר. כמעט את כל הסכום. הוא אמר שהוא צריך 10,000. היה חסר, הוא אומר לו, אני מצטער, ניקיתי את כל הכספים שהיו לי פה, זה מה שנהיה לי. חסר רק 100 דולר, תסלח לי. בעזרת השם תוכל להשיג את ה-100 דולר האלה לבד. תודה, תודה, כבוד הרב, שכוח וזה. לקח את הכסף על הגבאי, בא ואומר לו, בא, כבוד הרב, אנחנו מחלקים מיליוני דולרים לישיבות. מה עכשיו אתה... מה היה ההצגה הזאת? אומר, אני רציתי שהוא ייהנה מהכסף. אם הייתי במכה נותן לו את כל ה-10,000 דולר, הוא לעולם לא היה סולח לעצמו. למה ביקשתי רק 10,000? בשנייה הוא שלף לי את כל הסכום. הייתי צריך לבקש 30. כבר הייתי מזכיר דירה לילדים, קונה להם ריהוט. עכשיו שעשיתי את עצמי, כאילו גירדתי את הדולר האחרון שהיה לי, איך הוא מרגיש נפלא? ניקיתי את הרב עד הדולר האחרון שהיה לו בקופת צדקה. איזה מזל שביקשתי 10,000 ולא 7. את כל מה שהיה לו ניקיתי. אתם מבינים מה זה פסיכולוגיה של אדם? פעם הרב שלי סיפר לי סיפור. אומר לי, בוא תראה מה זה בן אדם. תלמיד שלי מתחתן. אומר, כבוד הרב, במוצאי שבת יש אצלי בבית 7 ברכות. אמר, תבוא בבקשה, תן דברי תורה. בירושלים. מגיע הרב, כל האברכים וזה, הוא בא, אומר לו הבחור, כבוד הרב, בסוף הערב, כל האלכוהול שישאר, הינות, הערק, הוויסקי, הבירות, הכל, כל האלכוהול שישאר, אני רוצה שאני ארוז לך את הכל בקופסאות, ונביא לך את זה לבית, הכל שיהיה לך, כל השאריות. אומר, אני התיישבתי שם, ואני מסתכל, זה מוזג לעצמו וויסקי, אני אומר, מה אתם עושים? כבר התחלתי לחשוב על חשבוני, הם שותים. זה מוזג, הוא שופך על השולחן כוס לבה של וויסקי. אומר, כל אחד שהיה שותה איזה כוסית, הייתי מקבל צביטה בלב. הבנתם מה זה בן אדם? נתקדם. בקיצור, רבותיי, הם באים מתלוננים, המתעוננים האלה, מה, אנחנו סובלים פה וקשה לנו, ומה הם עושים? מסיתים את העם. מסיתים את העם. עכשיו הם מסיתים את העם, הקדוש ברוך הוא מחליט, אין בעיה, אני אביא לכם בשר. מביא להם סלבים. אתם ראיתם פעם סלב? זה עוף רציני מאוד. מקבלים את הצלב, מתחילים לאכול, ומתחילים למות. כתוב שהם מתים, שהבשר בין שיניהם. למה זה כתוב? מי מבין? הרי אין מילה מיותרת בתורה. מה אכפת לי אם מתים עכשיו, דקה לפני, דקה אחרי, מה זה משנה מתי הם מתים? הם מתים בגלל הבשר, נכון? ביקשתם בשר, תקחו בשר ותחנקו. מה זה הם מתים שהבשר בין שיניהם? עוד נחזור לזה. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. עכשיו אנחנו קבוצה של אנשים, לא אכלנו חודשים בשר. היינו בעזה, במילואים, לא יודע מה. באים, מריחים את הסטייקי, מריחים את הברביקיו, ומסתערים על הבשר. עכשיו, חבר, טאק, אכל את הבשר, בום, נופל, אין לו דופק. השני אכל, איציק אכל, אבי אכל, אבנר אכל, דוד אכל, כל מי שנותן בי שניים, נופל ומת. אדם נורמלי שראה שניים, שלושה שנחנקו. אפילו אחד לברדת, אחד אכל מהבשר ונפל ומת, אני כבר לא נוגע. לך תדע איזה הרעלה יש בבשר הזה. לא נוגע. קל וחומר שניים. על פי שני עדים יקום דבר. שניים אכלו מהבשר ומתו, מי נוגע בזה? מה הולך פה? מאות מתים פה ואף... וממשיכים לאכול. התשובה רבותיי וזמננו אזל, אז רק שנסכם את הסוגיה. יכול לעלות על הדעת שבן אדם אוכל עכשיו יש לו תאווה לבשר. הרי קודם כל אמרנו שאין להם תאווה לבשר. זה סתם תירוץ. יש להם כבשים שם, יכולים לעשות לעצמם בשר. חוץ מזה המן בטעם. התשובה רבותיי, שעכשיו הם אוכלים את הבשר, אתה רואה שאנשים נופלים ומתים. איך אתה אוכל? התשובה היא שתי תשובות בדבר.
דבר ראשון, מה זה והבשר עוד בין שיניהם? אתם יודעים, מי שאוכל בשר צריך לחכות, מי שאוכל בשר צריך לחכות 6 שעות עד שמותר לו לאכול מאכלי חלב. מה הסיבה? יש שתי דעות בגמרא. דעה אחת, עד שזה מתעכל בבטן לגמרי וכבר אין יותר בשר, כבר נתעכל וכולי, התפרק וזה, מה שנקרא נמאס, אז אתה יכול לאכול חלב, כי אסור להרבב חלב עם בשר. זאת תורה אמרה, לא... זה סיבה אחת. סיבה שנייה, שתמיד בשר נתקע בשיניים. תמיד שאתה אוכל בשר, תראה, נשארים לך, אתה צריך דנטל פלוס, תמיד נתקע לך בחריצים של השיניים בשר. לא תמיד אתה מרגיש מיד. אבל גם אם תישאר לך חתיכה 24 שעות שם, אחרי 6 שעות הרוק מפרק אותה וממיס אותה. אין לה יותר דין של בשר. אם אתה תראה את זה פה, אתה לא תדע שזה היה בשר. זה השתנה לגמרי צורתו. אז אחרי 6 שעות אתה יכול לאכול מאכלי חלב, כי גם אם הם יגעו בחתיכה הזאת, היא כבר נמאסה. וזה מה שהתורה אומרת. הם אוכלים והם מתים שהבשר בין שיניהם. זאת אומרת, היה 6 שעות למות. לא מתו מיד. אם היו מתים מיד, מי היה אוכל? אף אחד לא היה אוכל. זה הסבר אחד. הסבר שני, ידוע שכתוב בגמרא שרגליו של אדם ערבות לו ביום המיתה. מי שעכשיו נגזר עליו למות ביום פלוני, בשעה פלונית, ביום שהוא אמור למות, אין לו יותר בחירה. כל יום בחייו אנחנו בוחרים להיות צדיק, להיות רשע, לתת תרומות, לגנוב, לרמות, לשקר, לשמור שבת, לחלל שבת, איך להתלבש, מה להגיד, לפגוע באנשים, לעזור לאנשים. זה הכל בחירה אצל האדם. צדיק או רשע לא נאמר. הכל הוחלט בשביל האדם משמיים, אם יהיה יפה, אם יהיה מכוער, אם יהיה זכר, אם יהיה נקבה, אם יהיה לו מוח חריף, אם יהיה לו מוח טיפש, יהיה גבוה, נמוך, בריא בגופו, חולני בגופו, הכל נקבע לך. הכל כבר ב-DNA, הכל כבר קבוע. איפה תיוולד, מי יהיו עוריך, הכל נקבע לך. דבר אחד לא נקבע, לא נאמר. אם להיות צדיק או רשע, לא נאמר. שזה תכלית בריאת האדם. אם להיות צדיק או רשע, זה אך ורק בידו. אף אחד לא גוזר עליך להיות רשע, אף אחד לא גוזר עליך להיות גנב, אף אחד לא גוזר עליך להיות נואף, אף אחד. זה הכל בחירה שלך. אז עכשיו, ביום המוות אין בחירה. הקדוש ברוך הוא משתלט לך על הרצונות ומוליך אותך למקום ששם אתה צריך למות. אם זה מפגיעת אוטובוס, אם זה מנפילה ממרפסת, אם זה באיזה, אני יודע מה, פיגוע טרור. או אפילו סתם התקף לב. אבל איפה זה יהיה ובאיזה דקה זה יהיה, זה כבר נכתב בראש השנה האחרון. עכשיו רק מוליכים אותך למקום ששם אתה צריך להיות. היה איזה מעשה, איזה חרדי אחד ישב באוטובוס בתל אביב, פונה אליו איזה בחורה, בשנות ה-30 לחייה, אדוני, מה שעה? אומר לה, 5:50. אחרי 5 דקות, היא במתח. אתה רואה שהיא מתוחה והיא רצינית. אדוני, מה שעה? 5:55. הכל בסדר, גברת? היא אומרת, אני לא יודעת. מה פירוש? היא אומרת, אמא שלי, היא נפטרה כבר לפני כמה שנים. היא הייתה אישה מאוד צדיקה. ואני לא דתייה. אמא שלי הייתה דתייה. בשבועות האחרונים, אמא שלי באה אליי כמה פעמים בחלום, וכל הזמן אומרת לי, את חייבת להתחיל לשמור שבת. לא נשאר זמן, את חייבת לשמור שבת, את חייבת לשמור שבת. ואני עונה לה בחלום, לא רוצה, אני לא מעוניינת להיות דתייה. אתמול היא באה אליי בפרצוף זועף בחלום, כבר פעם שלישית, אומרת לי, נו, מה החלטת? את רוצה לחזור בתשובה ולשמור שבת, או שאת רוצה להמשיך להיות ככה? אמרתי לה, אני רוצה להמשיך להיות ככה. היא אומרת לי, אם ככה, תפגשי אותי מחר ב-6 בערב בכל בו שלום. עכשיו, כשאנחנו היינו ילדים, היה רק את כל בו שלום. כל הארץ הייתה גמדה. בעניין הכי גבוה היה 7 קומות. בניינים ממוצעים היו 4-5 קומות. לא היה בניינים כמו היום, בתל אביב, ככה גורדי שחקים. אז שהיה בעניין 33 קומות, כל ילד רצה שההורים שלו יקחו אותו באוטובוס לתל אביב לראות את כל בו שלום. זה היה אטרקציה, תראו איזה ילדות הייתה לנו. היינו משחקים גולות וגוגאים של המשמישים. מי היה לו מחשבים, דברים, אקסבאס, כל השטויות שיש היום. היינו מכלום עושים משחקים, קרוב לקיר, זורקים גוגאים.
נכון? אתם זוכרים? או עם סכין, עושים עיגול על החול, עם סכין, כל אחד תוקע את הסכין, חותכים, מחלקים את העיגול. משחקי של ילדים. אני לא אשכח, הייתי אומר לאבא שלי, אבא, מתי אני אלך לראות את כל בו שלום? אתה מסתכל, רואה בניין 33 קומות. אז היא אומרת, היא אמרה לי, תפגשי אותי מחר בשש בערב בכל בו שלום. עכשיו הוא אמר לה, 5-6. ותחנה הבאה זה כל בו שלום. החרדי הזה נהיה סקרן. מה זאת אומרת? אמא שלו נפטרה, מה זה תפגשי אותי בזה? הוא נהיה סקרן. אמר, אני ארד גם כן, נראה מה קרה. הוא יורד, עוקב אחריה, שתי דקות לשש, דקה לשש, היא מגיעה לרמזור, מעבר חצייה, לחצות לכל בו שלום. איך שנהיה ירוק, היא התחילה לעבור במעבר חצייה, באה איזה מכונית במהירות, בום! פגע בה, הרג אותה במקום. 6-0-0. תפגשי אותי בכל בו שלום. הוא שלח את זה לרב זילברשטיין, פרסם את זה בספר של אותה מעשה. השעה הזאת נפגעה מאוטו. איך היא נפגעה? מאוטו. מה זה, איזה סוג של מוות זה? כשאוטו פוגע בבן אדם והורג אותו במקום. מה זה? הרי יש, לא, הרי יש 4 מיטות בדין. יש סקילה, שריפה, הרג וחנק. סקילה? סקילה. אדם שנופל מבניין גבוה, סקילה. אדם שנתקר, מה זה? חרב. או יריה, חרב. אדם שנחנק, תובע, או שחנקו אותו עם איזה חבל. זה חנק. אדם שנשרף, או שנחנק מאש, מהאשן של האש. זה שריפה. אדם שחטף מכה רצינית, פגע בו אוטו, פגע בו איזה סוס שרץ, אני יודע מה, הוא נפל ממרפסת, לא עלינו ולא עליכם, זה נקרא סקילה. הגמרא אומרת מאז שבטלה סנהדרין, בית הדין הגדול של 71 חכמים, מאז שאין בית מקדש, אין סנהדרין. אז אין יותר 4 מיטות בית דין. אין חכמים שיבדקו את מי להוציא להורג, את הרוצחים ואת המחללי שבת ואת העובדי עבודה זרה. אין כזה דבר. תודה. אז עכשיו, כיוון שאין עובדי עבודה זרה, אז מה, איך עכשיו הקדוש ברוך הוא עושה את הדברים האלה? כתוב שהקדוש ברוך הוא מבצע בעצמו את 4 מיטות בית דין. 4 מיטות בית דין לא בטלו. למשל, אם אדם לא עלינו מתרסק במטוס, זה כל 4 מיטות בית דין ביחד. יש שם גם עפים כל מיני כיסאות, דברים פוגעים בו, זה סקילה. יש שריפה וחנק. והשען, אז זה שריפה. כל מיני דברים חדים נכנסים לו בגוף, עושים חורים, זה חרב. וגם מהשען הוא נחנק, אמרנו, גם סקיל, הכל, כל 4 במכה, שהמטוס גם מתרסק. לא עלינו ולא עליכם. עכשיו, אנשים לא יודעים את זה. אבל אין כזה דבר, בסופו של דבר, אדם לא יכול להימלט מהקדוש ברוך הוא. אז רק נסכם את הסוגיה. אז הם באים עכשיו, והקדוש ברוך הוא נותן להם בשר, והם אוכלים את הבשר, הם לא מיד מתים, כולם שמחים וזה, אבל בעוד הבשר בין שיניהם, זה כמה שעות, לאט לאט פתאום מתחילים למות, זה מת, ההוא מת וכו'. אבל התירוץ השני, כמו שאמרנו, ביום המוות רגליו של אדם ערבות לו, לקחת אותו למקום עכשיו, כיוון שבראש השנה, הקדוש ברוך הוא כתב שכך וכך אנשים צריכים להיפטר. אז האנשים האלה, ביום שהוא שלח להם את הבשר, הם כבר נגזר עליהם למות. וממילא אין להם בחירה. להם אפילו אם הם אמרו שאנשים אכלו את הבשר ומתו, בן אדם נורמלי לא ייגע בבשר, אבל הם אכלו את הבשר כי אין להם בחירה. כי הקדוש ברוך הוא כפה עליהם. כמו שכפה עלינו את התורה במתן תורה. כפה עליהם האר כגיגית. וזה, ברוך השם, אני חושב שענינו על כל השאלות, נכון? כל מה ששאלתי, סיכמנו את משהו, השארנו פתוח מהשאלות ששאלתי. אז זה הנקודה. הנקודה היא שהקדוש ברוך הוא לא אוהב מתלוננים. אומר אהרון לייב שטיינמן, שאחד הסיבות שתפילות של אדם לא מתקבלות בשמיים, בגלל שהוא מתלונן על מצבו כל הזמן. אתם מכירים בארץ, מה נשמע משה? וואלה, יהיה טוב. מה זה יהיה טוב? זאת אומרת, עכשיו רע. מה יתאונן אדם חי? יש פסוק. מה יתאונן אדם חי? איזה רשות יש לאדם שחי ונושם? איזה רשות יש לו להתאונן? להתאונן זה הכוונה להתלונן.
אתה חי. מה זאת אומרת אתה חי? גם כלב חי. מה זאת אומרת? אומרים, רואים מכאן שכל עוד אתה חי, אתה יכול לעשות מצוות, אתה יכול לשפר את מצבך בעולם הנצח. כמה שאתה סובל, כמה שאין לך, וכמה שאתה בלחץ, וכואב לך, ומה שלא תגיד, זה כלום. כי בסופו של דבר האיסורים מועילים לך. זה שאתה עני, מועיל לך. זה שלא מצאת שידוך, מועיל לך, כי אתה סובל. זה שעוד אין לך ילדים, אתה סובל, מועיל לך. זה שאתה חולה ויש לך כאבי גב וכאבי שיניים וכאבי לב, הכל מועיל לך, אז מה אתה מתלונן? הרי בסוף שיבואו ויראו לך את החשבון כמה אתה מקבל על כל האיסורים, אתה תגיד, למה נתתם לי רק כל כך קצת איסורים? למה? אז על זה נאמר מה התעונן אדם חי, ובואו נסיים בסיפור מרגש. היה אחד רב, מעריל דיסקין קראו לו, חי לפני 100 ומשהו שנה. אז לא היו בתי חולים כמו היום, מחשבים, מסגנים, אתם יודעים, זה היה הכל מלוכלך וזה. בקושי היו מטפלים בחולים, מחליפים להם כמה סדינים וכאלה. יום אחד הוא היה בעיר שדודה שלו הייתה מאושפזת, דודה שלו. הוא אמר, אני הזדמנות, אני אלך לבקר את דודה שלי. הוא מגיע לחדר של דודה שלו, נורא והיום, הרצפה שחורה, חדר מוזנח, אישה מבוגרת שוכבת במיטה מחופרת לסקית של האינפוזיה ולסקית של הצרכים, שתי סקיות. איך שהיא ראתה אותו, שלום, כבוד הרב, היא דודה שלו. באתי להתפלל עלייך, באתי לבקר, הייתי באזור. אז היא אומרת לו, תן לי ברכה לפני שאתה הולך. אומר לה, במה לברך אותך? תברך אותי שאני אחיה חיים ארוכים, באריכות ימים. הוא לא יכל להתאפק. אומר לה, דודה, את כבר כמה חודשים פה מרותקת למיטה, ספק אם אי פעם תצאי מפה. תראי את התנאים שלך פה. את לא יכולה אפילו לקום לשירותים. צריכים להחליף לך פה חיתולים וסקית של הצרכים. מי רוצה כאלה חיים? לא מתאים לך כבר שתלכי לגן עדן? מה את רוצה להישאר פה בכוח? מילא על החיים, את הולכת, רואה, מדברת, מטיילת. נו, מי רוצה להיות במקום הזה? אמרה לו, אני מתפלט עליך. שלפה ספר תהילים מתחת לקרית. אומרת לו, פעמיים בחודש האחות נכנסת להחליף לי את השקית של הצרכים. היא מסלקת את השקית המלאה, והיא שמה לי שקית חדשה. יש לי זמן באותו רגע להתחיל את הספר תהילים, ולסיים אותו עד הפעם הבאה שאני צריכה לעשות צרכים. פעמיים בחודש אני גומרת ספר תהילים ומשבחת את השם בכזו התרגשות, ואתה שואל אותי למה אני רוצה חיים ארוכים? תראו איזה אנשים היו. זה כל מה שעניין אותה, שיכולה פעמיים בחודש לקרוא את הספר תהילים. חוץ מזה, מה יש לה בחיים? היו שני אנשים בבית חולים, נגיד ראובן ושימון, אחד ליד החלון והשני בפנים. אתם יודעים איך זה בבית חולים? יש חלון, אחד, המיטה שלו ליד החלון. עכשיו, כולם רוצים ליד החלון. אף אחד לא רוצה להיות בפנים, להסתכל על המנורה. זה שליד החלון אוכל לו את הלב יום-יום. וואו, איזה אגם יפה, איזה מזרקה יש בחוץ. ילדים, היום כנראה יש איזה חג, ילדים לבושים יפה. כולם, אני רואה ברבורים פה, וכולם משחקים בכדור, הילדים, איזה שמש יפה, וזה, הוא אוכל את הלב שלו. עכשיו, זה שליד החלון, כל כמה זמן מקבל את כיף. שהוא מקבל את כיף, השני צריך ללחוץ על הלחצן חירום, ואז באים, נותנים לו מכות חשמל, וזה מצילים אותו. אבל הוא אמר, מה אני מציל אותו כל פעם? אני צריך לעצמי את המיטה הזאת ליד החלון. פעם הבאה שהוא מקבל את כיף, אני אעשה את עצמי ישן. הוא פתאום, ככה קופץ, אני נחנק. נוחר. זה הלך לעולמו, נכנסת האחות, הוא עושה את עצמו התעורר. וואי, למה לא צלצלת? מה צלצלתי? אני עכשיו התעוררתי. מה קרה? הוא מת כבר. על הערך אמור. אומר, גברת, תדאגי עכשיו לפני שאתם מביאים עוד חולה לחדר, תחליפי בין המיטות, שימי אותי ליד החלון. אז היא אומרת לו, מה אכפת לך החלון או פה, מה? אומר, אני גם רוצה לראות את האגם, את הברבורים, נמאס להסתכל על התקרה פה. אומרת לו, איזה אגם, מטומטם, זה מסדרון של קומה שלמטה פה.
היא זיזה אותו לחלון, הוא רואה מסדרון עם קירות וזה, אנשים בבית חולים. אין, לא היה אגם, לא היה ברבורים, לא היה כלום. שנים הוא עובד עליו. אבל זה גם מה שהביא למותו. בקיצור רבותיי, הקדוש ברוך הוא לא אוהב מתלוננים. בוא נלמד מהדרשה הזאת יסוד לחיים. כל דבר שקורה, תודה להשם, משתבח שמו, אני מודה להשם, ברוך השם אני נושם. ברוך השם אני נושם. אמרת שיש לך כאבים, נו מה? כאבים, זה חלק מהחיים. אמרת שהפסדת בעסקה האחרונה הרבה כסף, ברוך השם. אמרת שהפסדת את הבית, ברוך השם. למה אתה כזה שמח? אני שמח שרצון השם מתקיים. בורא עולם רוצה אותי ככה. אני שמח שזה רצונו. מה? אני יכול לחלוק עליו? הוא יודע מה טוב לי. והרי יש לנו את האמרה המפורסמת, כל מן דעביד רחמנה, כל נתב עביד, כל מה שעושה השם עושה טובתו של האדם. אז כולם שואלים, מה, אוקטובר 7 היה לטוב? השואה היה טוב? כל הפיגועי טרור זה טוב? כל כך הרבה אנשים מתים מסרטן זה טוב? כל כך הרבה ילדים מסוממים זה טוב? מה טוב? כל כך הרבה גירושים, כל כך הרבה צרות, כל כך הרבה מחלוקות, הפגנות, בעיות, פוליטיקות. מה טוב? כמעט ואין שום דבר טוב. נכון? ככה שואלים? אז מה, בואו, איך אומרים, נהיה בת יענה, נכניס את הראש בחול, ונדמיין שהעולם הוא מושלם? אז מה, חכמים לא ידעו את זה? מה, בזמן חז"ל לא היו מתים, לא היו אנשים מתים צעירים, לא היה עוני, אנשים לא היה להם שלושה ימים מה לאכול. הגמרא מתארת רבנים, שלושה ימים לא אכלו כלום, הבטן שלהם כבר נדבקה לגב. תמיד היה בעיות, תמיד היה פרעות, תמיד היה פוגרומים, תמיד חטפו ילדים, הגויים, תמיד היה בעיות. אז עכשיו, החכמים אומרים לך, הכל מושלם וטוב. מה שקרה לך זה הכי טוב שיכול היה להיות לך. איך? אתם יש לכם תשובה לזה או לא? אני אסביר לכם ובזה ממש סיימנו. אם בן אדם עכשיו קיבל התקף לב, נכנס לבית חולים, שישה חודשים, פתחו לו את החזה, הצילו את חייו, אבל הלך לו הביזנס. סגור הביזנס, אין מי שיעבוד, שישה חודשים, העובדים גנבו מה שגנבו, פשט רגל, נכנס למאות אלפים חובות. והוא שוכב בבית חולים מיואש, חסר אונים. הוא יודע, הביזנס עכשיו, אוכלים אותו, בוזזים אותו, הוא חייב כספים, שכר דירה. הוא בבית חולים. בא אליו הרב, אל תדאג, משה, השתבח שמו, איך השם אוהב אותך, איך הוא דואג לך, תראה איך אתה פה בבית חולים עם חזה פתוח, ואיך הביזנס שלך יורד לתימיון. אבל כבוד הרב, אתה שתית משהו? אני עכשיו מיואש, רוצה להתאבד, אתה אומר לי איזה כיף לך, איזה טוב לך? אז הוא אמר לו, תשמע טוב, אם לא היית מקבל את ההתקף לב, היית פה שוכב וזה, והביזנס הולך, היית כבר מת והיית בגיהנום מזמן. מה עשה בורא עולם? נתן לך סתירה כזו רצינית, שעכשיו אתה מסתכל על כל החיים אחרת. כבר לא תרדוף אחרי ממון, הכל ירד לדמיון. הבנת ש-30 שנה שרפת בדמיונות שלך ובשקרים שלך, ובבלוף שלך, ולרמות הקליינטים, ולחלל שבתות. קיצור, חטפת בומבה לכל החיים. עכשיו השאלה, מה תוציא מזה? אם אתה חכם, תגיד, חטאתי, אביתי, פשעתי, אני מחשב מסלול מחדש. משתנה, צניעות, תורה, יושר, אמונה, משתנה. תפילות, תפילין, משתנה, אני נהיה בן אדם חדש. בעל תשובה, אני בן אדם חדש. אז יצא שהדבר הכי טוב שקיבלת זה הבית חולים הזה. זה דבר שהציל לך את הנצח שלך. לא את החיים בעולם הזה, פה תוך שנייה מתים, העולם הזה כערף עין, אומרים חז"ל. ערף עין, מצמוץ ונגמרו החיים. העולם הנצח שלך ניצל בזכות הניתוח הזה. עכשיו תגיד, אז רגע, בורא עולם יכול היה לעשות את זה גם בלי זה. היה יכול לתת לי מכה אחרת, גם הייתי מזדעזע. אז הוא אומר, עכשיו שכבר עשית את כל העבירות הנעל, והשטן מקטרג עליך בבית דין של מעלה, שלא מגיע לך לנשום עוד נשימה אחת, מה עשה בורא עולם? נתן לך את האיסורים האלה, זוכרים מה אמרתי לכם? הקדיש את השאה? ירדה השאה עכשיו ל-20%. קיבלת עכשיו חיים, יש לך זמן לחזור, לתקן, ויהיה לך גם עולם הבא. עכשיו שכבר עשית, אין לבורא עולם ברירה. הוא חייב לתת לך את הסתירה, כי אם לא זה השטן בבית דין של מעלה תובע לקחת אותך מהעולם, אתה לא מגיע לך להישאר פה.
אתה 40 שנה מורד בבורא שלך, הוא נותן לך חמצן, משתמש בזה נגדו. נותן לך מים, אוכל, אתה משתמש בזה נגדו. נתן לך בריאות, אתה משתמש בזה נגדו. נתן לך אוטו, אתה נוסע בשבת. נתן לך כסף, אתה פוגע באנשים איתו. נתן לך פה כל היום לשון הרע. נתן לך אפשרות להיות עם אישה, אתה הולך עם נשים שאסור להיות איתם. כל מה שנתן לך, אתה משתמש בזה נגדו. עכשיו שקיבלת סתירה מהאבא אוהב, אתה בוכה. אם הוא לא נתן לך את הסתירה, סימן שהוא שונא אותך. כיוון שהוא אוהב אותך, הוא נתן לך את הסתירה. כי אכפת לו ממך. ולכן עם ישראל זה העם הכי מיוסר בהיסטוריה של העולם. אין אף עם שקיבל אפילו 5% מהאיסורים של עם ישראל. זה עם נרדף, כולם רוצים להרוג אותו, שונאים אותו. לא משנה מה היהודים, תמיד ישנאו אותם. עשירים, עניים, חכמים. בנדודים, בארץ, כל מקום יתעוררו עליהם תמיד. מי מעורר את הגויים על עם ישראל? הקדוש ברוך הוא. זה פסוקים מפורשים. עכשיו שאתה רואה שבכל העולם מתעוררים עלינו, סימן שבורא עולם נותן לנו סתירה. אז כל אחד מאיתנו וכל אחד שקשור אלינו, אם לא יתעורר עכשיו, מתי יתעורר? הבנתם רבותיי? יהיה רצון בעזרת השם. שהדברים שאמרנו גם יעזרו לחולים ברשימה וגם יהיה לכל אחד ואחד מאיתנו התחזקות וסיעתא דשמיא ויהיה בבית הזה ברכה והצלחה ונזכה גם להיות כאן בקרוב בברית מילה בעזרת השם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.